הפתעה, מה זאת הפתעה? הפתעה, הפתעה, מה זאת הפתעה? כאשר יום אחד אתה הולך לך ברחוב ומוצא על המדרכה שקל הזו. עכשיו אתם כבר מבינים מה זה? עוד לא? אז אני אסביר לכם את זה שוב. אתם שומעים? טוב. פתאום כאן משהו קורה ואתה כלל לא ידעת, סימן שהופתעת. אני מנסה לקרוא את הספר שלי, אז אולי לא תפריע לי בבקשה. פתאום כמה שהוא קורא ואתה כלל לא ידעת, סימן שהופתעת. Ah!